פרק י"ט. כה אמר אדוני, הלוך וקנית בקבוק יוצר חרס, ומזקני העם ומזקני הכהנים. ויצאת אל גבן הנום, אשר פתח שער החרסית, וקראת שם את הדברים אשר אדבר אליך. ואמרת, שמעו דבר אדוני מלכי יהודה ויושבי ירושלים, כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, הנני מביא רעה על המקום הזה, אשר כל שומעה תצלנה אוזניו. יען אשר עזבוני, וינקרו את המקום הזה, ויקטרו בו לאלוהים אחרים, אשר לא ידעום המה ואבותיהם ומלכי יהודה, ומלאו את המקום הזה דם נקיים. ובנו את במות הבעל לשרוף את בניהם באש עולות לבעל, אשר לא ציוויתי ולא דיברתי ולא עלתה על ליבי. לכן הנה ימים באים נאום אדוני, ולא ייקרא למקום הזה עוד התופת וגי בן הנום, כי אם גי ההרגה. ובקותי את עצת יהודה וירושלים במקום הזה, והפלתים בחרב לפני אויביהם, וביד מבקשי נפשם, ונתתי את נבלתם למאכל לעוף השמיים ולבהמת הארץ. ושמתי את העיר הזאת לשמע ולשרקה, כל עובר עליה יישום וישרוק על כל מכותיה. והאכלתים את בשר בניהם ואת בשר בנותיהם, ואיש בשר רעהו יאכלו במצור ובמצוק, אשר יציקו להם אויביהם ומבקשי נפשם. ושברת הבקבוק לעיני האנשים ההולכים אותך, ואמרת עליהם, כה אמר אדוני צבאות, ככה אשבור את העם הזה ואת העיר הזאת, כאשר ישבור את כלי היוצר, אשר לא יוכל להירפא עוד, ובתופת יקברו, מאין מקום לקבור. כן אעשה למקום הזה נאום אדוני וליושביו, ולתת את העיר הזאת כתופת. והיו בתי ירושלים ובתי מלכי יהודה כמקום התופת הטמאים לכל הבתים אשר כיתרו על גגותיהם לכל צבא השמיים והסך נסכים לאלוהים אחרים. ויבוא ירמיהו מהתופת אשר שלחו אדוני שם להנבא, ויעמוד בחצר בית אדוני, ויאמר אל כל העם, כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, הנני מביא אל העיר הזאת ועל כל עריה את כל הרעה אשר דיברתי עליה, כי הקשו את עורפם לבלתי שמוע את דבריי.